הגנה, שום, הגנה! לא לתת! מי שומר אותו? אומרים? מה קורה לכם? איך הוא בורח ככה לסער? מה? כל חופשי. הוא עוד לא ירד הבחור הזה, אה? הוא עולה לבד לסער. הוא עוד לא ירד הבחור. קדימה. ריבון, היי. טוב מאוד. יופי! טוב! איזה יופי! כל הכבוד! זה כדורסל! הלאה, הלאה. רוצים עוד כדורסל! איזה יופי! איזה יופי של כדורסל! לא לתת! וואו, כן. ריבון, ריבון! לסגור לריבון! איפה רואי? תשע חזר, איפה רואי? אמרתי לך, לא תראה. אסור לו להיכנס בסדר, אני אגיע בסבב. אולי, לא יודע, נראה איך יסתדר. יופי, איזה יופי של תנועה. ריבון. כל הכבוד, כל הכבוד. טוב, טוב, אריאל. כל הכבוד, כל הכבוד, שואב. אוקיי. למה זה שלהם? הגנה, לא לתת, הגנה. רואה פה, רואה. רואה, רואה, מה, לא, הוא גבוה, מה זה קשה? רואה פה, רואה. קדימה. רואה פה. יופי, יופי, יופי. דייקי. טוב, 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 טוב. כל הכבוד, שואם, כל הכבוד. תנועה, תנועה. טוב, טוב. כל הכבוד. זה משחק שהוא לא ישכח הרבה זמן. זה ענק הקדם החלקה. הגנה, לא לתת, הגנה! תן לו, לא עובר את החץ, איי, איי, איי. ימין, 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 כן. מה זה זינוק זה? פאול, פאול, פאול. הוא עושה פאולים. הוא עושה פאולים. ראית איך הוא קפץ? כן. הוא חזק הבחור. כן. קח אותו, קח אותו לסע. טוב! טוב! מגזים, אבל יאללה, אני זרום. הלאה! לא יאללה! לא השתחרר, השתחרר לו משהו. כל העונה מחפש את זה. טוב, עמרי! טוב! טוב מאוד, טוב מאוד! שואו מי דה מאני!
הגנה, לא לתת, הגנה. טוב, אריאל, טוב. טוב, אריאל. עד הסוף. תיזהר, אופ, אופ. איך הוא לא פונה, משגר אותי. מה אתה רוצה? קופצים על השבעה מאחורה, מה אתה? לא, הוא עולה. לא עוברים, לא עוברים את החצי, טוב. יופי, כך לא, כך. לא לתת. אי, הוא עושה משיבה, שופר. אי, הוא עושה משיבה, כמו זה גם עד לילה, אה? אין ריבאונד, סן. ריבאונד! לא ייתכן עד הסוף, יופי. די, היה פאול בדרך, שופט. לא לתת, לא לתת, שום. כן לתת. עד הסוף. הוא משגע אותי, הוא לא יודע לעלות לסל, הוא משגע אותי. הוא שומע אותך, הוא שומע. הוא רצה לפרגן לו באיזה קטנה, באיזה דחלה. אתה יודע מה הבעיה של הבן שלך? שהוא לא עושה חלקה. זאת הבעיה של הבן שלך. ריבאונד, ריבאונד, אין סל. טוב, אמרי, טוב. כל הכבוד. איי, איי, לא ראיתי, יריב. יאללה, סל. ריבאונד. ריבאונד. מי ליהנות? מה זה נגמר פה? דיברת. הוא עושה להם. פאול היום, צוחק, דוחף אותו. טוב, טוב. שואה, זה היה פאול. דחף. כל הכבוד. יופי ריבאונד, יופי, כל הכבוד! ריבאונד, ריבאונד! נו, ריבאונד! מה זה? תפוס את הכדור, חבר'ה. תפס את הכדור בפה. טוב, ריבאונד. יאס! כל הכבוד! כל הכבוד! לא לתת, הגנה! יופי, הגנה! וואי, מזכיר לי את הימים היפים שלו. קח לו, קח! מה, היו צריכים משחק כזה, אה? כן. טוב מאוד! יופי, כל הכבוד! למה סופן את זה? מה זה? ריבאונד, מה זה? לא לתת, הגנה! הלאה, יופי, כל הכבוד! קדימה, תנועה, תנועה! טוב, מאוד! טוב! יופי, יופי! כל הכבוד! עכשיו הוא מפרגן לה... כן. איזה, 15 עומד? מה קרה, הבן שלך יושב? הבן שלך, מאיפה הוא? הבן שלך בחוזת צהובה. לא, מה קרה, הוא יושב אני אומר. קח לו, קח! מי זה, עוד פעם 15 הזה? אה, 10. אה, צחקו התקפות ארוכות, יש זמן. הגנה, הגנה, לא לתת! קח לו! מה זה? יופי, כל הכבוד! כל הכבוד!
יופי, מסירה, כל הכבוד. הלאה, הלאה. תעזרו לו. תעזרו לו. ריבאונד, ריבאונד, אבל חבר'ה, ריבאונד. איזה יופי. איזה יופי. כל הכבוד. הלאה, שועמיה. כל הכבוד, שועם, הגנה. לא לתת, לא לתת. טוב, יפה, יפה, דביר. טוב מאוד. הלך לי אתה. אה? כן. וואי, מעבר לניצחון, לא נהניתי ככה מהכדורסל הרבה זמן שלהם. סוף סוף. לא, אני אומר לך, המשחק הזה יהיה משחק מפנה, אתה תראה. לא, באמת, הם נפתחו הם. מי שומר? מי שומר עליו? טוב מאוד, טוב. עולה. כל הכבוד, שואב. תעזור לו, נו. טוב, אוי. איה, אללה, יאללה. לא לתת, לא לתת, קח לו. קח לו את הכדור. ריבאונד. כל הכבוד. יופי הגנה, יופי הגנה. הלאה, הלאה, שועמיה. תגידו לה, נו! אוה, אלן, ברור שהם פרדים. אוה, אלן!